הפעם אנחנו על הצד הטוב של החוק. במקום להיות הפושעים, אנחנו השוטרים. משחק בסגנון GTA, עולם פתוח, נרדפים אחרי שודים, אחרי גנבים, ממש שומרים על הסדר בעיר. מזג האוויר משתנה, נכנסים למכוניות, יורים, נרדפים. משחק ממש מגניב, הוא גם מגיע בגרסת סטילבוק. בוא נראה, תפתח לנו את זה. הופה, וואו, זה יפה. מגניב ממש, זה אריזה ממתכת. המלאי מוגבל דרך אגב, אוקיי. בואו נראה מה מסתתר, מה זה הדף הזה. תראה לנו. אוקיי. יש לנו גם מפה. אז כל מי שאוהב את ה-GTA, אחלה משחק. המלאי מוגבל, לא הבאנו כמויות אדירות מהמשחק הזה. ממש כל הקודם זוכה, רק בדוקטור צ'יפ. תגיעו, אנחנו פה.